מצאנו, פרש הזו, ינקל פרינו, כתוב שהיה מפחד מאיסוף, ויש מדרש, יש סותרות בחזל, אם ינקל מין עשה כהוגן, או עשה שלא כהוגן. יש מדרש שכתוב שם שרבינו הקודש, הוא כתב מכתב לארטנינס, הוא כתב מכתב נוסי יהודו למלכו ארטנינס, אחר כך הוא ביקש להחזיר את השליח, אבל לא תכתוב מעבדו יהודו לארטנינס מלכה, כמו שאיש שיאנקב יחיש עצמו כמו עבד, אז זה מן המיימר הזה, משהו שזה מת עושה כהוגן. יש ממורים אחרים בכלל שלא יצריך לפחד, הרמב״ן אומר שבכלל לא צריכים להתקשר עם יאללה, היה טעות בזה, לא צריך לפחד מאי סוף. עכשיו בסתירס בחזל הזה, הרמז הוא שהפשט הוא שיש תקופות. לפעמים ינק הבין את כל הנוגע שלו להיכנע לפני אי סוף ולהשתחוות לו, וזה ש... זה, יש מצבים שהם בגדר גולוס, שהוא היה עכשיו בו בדרך, עדיין לא מתיישב בארץ ישראל. עכשיו יש תקופה שצריכים באמת להתנהג עם הגוי בהכנעה, ולתת לו כבוד, וגם משתחוות לפניו, כתוב שם שכל השתחוות שעשה שם. אבל יש מצבים שהם אחרת, יש מצבים שעם ישראל שולט בארץ ישראל, אז דווקא, וזה לא זמן של הכנוע, אז דווקא שם שיסדברוס. אנחנו מצאנו על זה סתירה, אם צריך לקנע, יש ישעיהו וירמיהו. ישעיהו היה שם, מצל חרב הגיע, ורוצה להחריב את ירושלים, ובא הנביא אומר לו, אסור לך להיכנע לצל חרב, עושה הצעה, תצאו מפה ואני אחרי אתכם. לא, ישעיהו אומר, אסור, וזה אחד הדברים מאוד חזק, שקשר שם אין המניין, שאבן שרוצה להיכנע, זאת אומרת, קשר שם אין המניין. תצאיני ירמיהו הנביא, אמר לצדקי המלך צריך להיכנע לנבוכדנצר, הוא לא רוצה להיכנע. מנשה זה, אז זה בדיוק הנהגה הפוכה. אז אלה מה, יש תקופות. תקופת חזקי המלך, זה התקופת חורבן. עדיין לא נגזר החורבן, לא בשלב זה, אז אסור להיכנע. בתיום ינובי, זה היה כבר תקופת חורבן, אז צריך להיכנע. וזה עניין של רוח מזכאי, שכנע גם שלא היה פשוט כל כך ויכוח בזה, הכל פעמים הוא הכריע שלא צריכים להציל פה דיושליים, רק את שלוש הדברים שהוא ביקש לו, מאמר לכך, תן לי עם החכמיה, תן לי שלום בליל, תן לי שישול שלום בליל, תן לי רויפה של צודק. אבל יש, זה תקופה שהיה, רואים שיש חורבן, כבר גילויים שיש חורבן, זה תקופה כזו. אבל בזמן שזה תקופה של בניין, ארצו לכאן על הגוי. אל היום, בית השם, זכינו, שבוך עזר לנו, לכבוש את ארץ ישראל, לכבוש את הר הבית. אז שהיום אסור להיכנע לגוי. אנחנו צריכים לדעת, עכשיו זה תקופת בניין, ואי אפשר ללמוד מהנהוג השיין, כמו שהיה תקופה אחרת. עכשיו זה תקופה של בניין, תקופה כמו ישעיהו הנביא, שעם ישראל נמצא פה, ולא זמן של חורבן, אז צריך ללמוד חוזק ותוקף, ולא להיכנע לשום גוי, אלא לכבוש ארץ ישראל, משהו שאפשר יכול לעשות, כולל ודאי שעניין של להתמוד לעניין הר הבית זה ביס המקדש.